הרבה שואלים שאלה, שמתפללים על עניין מסוים, כמה עניינים, והרבה זמן מתפללים ולא רואים את הישועה, ואז נחלשים בדעתם, אולי התפילה לא מתקבלת, אולי אני לא ראוי וכן הלאה. רבנו מלמד אותנו פה יסוד מאוד גדול. נכון שכשאנחנו מתפללים על ישועה שבעניין מסוים, ודאי שאנחנו רוצים שהיא תתקבל, ואנחנו רוצים לראות את הישועה באמת יורדת ומתקיימת ולראות אותה בעיניים. אבל צריך לדעת כלל גדול. רבנו אומר, עצם העובדה שאדם מתפלל על ישועה, זה כבר ישועה גדולה מאוד. בדור שלנו, שכל כך, כל כך הרבה דמיונות, כל כך הרבה שגעונות, וכל כך הרבה ניסיונות, אין ספור, שעל זה נאמר, בארץ אתה תוהו ובוהו וחושך מרחפת על פני תהום, צריך לדעת שעצם העובדה שאנחנו מתפללים, גם אם אנחנו לא רואים את הישועה, אנחנו צריכים להבין שעצם העובדה שאנחנו מתפללים זה כבר ישועה גדולה מאוד. כי היום, כל יהודי שזוכה להחזיק את עצמו בחיבור עם אמונה, עם תפילה, עם הקדוש ברוך הוא, זה מעלה מאוד מאוד גדולה. רבנו ארי פעם אמר לרבנו חיים ויטל, שערך עבודתו של האדם למעלה זה לא לפי כמה שהוא מצליח וכמה שהוא עושה, אלא לפי הקשיים שהוא נמצא ושכלליות הדור נמצאת. הדור שלנו, שנמצא בקשיים רוחניים כל כך גדולים, היום אדם, אם הוא מתחזק באמונה ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה עצמו הוא צריך להודות לקדוש ברוך הוא ולשמוח מאוד ולחזק את עצמו מאוד, זכיתי להתפלל לקדוש ברוך הוא. זה עצמו הנס שלנו, שבחושך כזה גדול אנחנו זוכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.